שלום לכולם, אני עורכת דין אמה אליאב, ורציתי לדבר איתכם על נזקי גוף וביטוח. אם חס וחלילה נפגעתם בתאונת דרכים, בתאונת עבודה, בתאונות ברחוב, במקומות ציבוריים, אם הילד חלילה נפל בגן או בבית הספר ואירע נזק גוף שבגינו אתם לא יכולים להמשיך לעבוד לתקופה לא מבוטלת, אני רוצה לתת לכם מידע קצר וחשוב לגבי מה שמגיע לכם. קודם כל, אני רוצה לשים בצד סטיגמה שקיימת בנושא של תאונות דרכים ולא הרבה מודעים. זה לא חשוב אם אתם אשמים או לא אשמים, אחראים או לא אחראים לתאונה. גם אם זה המקרה, עדיין מגיע לכם לקבל פיצוי על כל הנזקים שנגרמו לכם מביטוח החובה. בין אם זה תאונת דרכים ובין אם זה תאונות אחרות שגרמו לנזק הגוף, מגיע לכם ראשית לקבל פיצוי על הפסדי השכר שלכם, על כל התקופה שבה ישבתם בבית ולא עבדתם. במידה ואתם לא יכולים חלילה להמשיך לעבוד, או חזרתם לעבודה חלקית בשכר הרבה יותר נמוך, אז כמובן שמגיע לכם לקבל פיצוי על הפסדי שכר שנגרמו לעתיד עד לגיל הפרישה. זכויות נוספות שמגיע לכם לקבל עליהן פיצוי על כל ההוצאות הרפואיות שהוצאתם, עזרים, תרופות, טיפולים אלטרנטיביים. חשוב מאוד לשמור את הקבלות על כל הוצאה והוצאה שהייתה לכם בכל הנוגע לטיפול כתוצאה מהתאונה, על מנת שתוכלו אחר כך לקבל מחברת הביטוח פיצוי על כך. בנוסף להוצאות הרפואיות, מגיע לכם לקבל הוצאות ניידות, תשלומים על מנת לנסוע לטיפולים, מגיע לקבל גם על כך פיצוי מחברת הביטוח. כמו כן, מגיע לקבל פיצוי על כל עוגמת הנפש המרובה שנגרמה כתוצאה מהתאונה. בנוסף על זה, אתם יכולים לקבל החזר הוצאות על עזרת צד ג' אם בעקבות התאונה חלילה נזדקקתם למטפלת או לעזרה בבית בביצוע עבודות היום-יום ושילמתם לה מכספכם. חשוב לציין שבמידה ועברתם תאונת עבודה, אז בנוסף לאפשרות שלכם לפנות לביטוח הלאומי ולקבל גמלאות מהביטוח הלאומי, אפשר לבחון האם הייתה או לא הייתה רשלנות מצד המעסיק שכתוצאה ממנה נפגעתם בתאונת העבודה. במקרה כזה אפשר להגיש תביעה נגד המעסיק וחברת הביטוח שלו לקבלת פיצוי נוסף מעבר למה ששילם המוסד לביטוח לאומי. מעבר לפיצויים שאפשר לקבל מביטוח החובה של הרכב או ביטוח הלאומי, במידה ואתם מבוטחים בפוליסות ביטוח פרטיות, אתם יכולים לפנות גם לחברת הביטוח שלכם ולקבל את הפיצוי המגיע לכם על פי הפוליסה הפרטית. הפיצוי הזה יבוא בנוסף לכל התשלומים הנוספים שאתם זכאים להם מכל הגורמים המבטחים שפניתם אליהם לקבל פיצוי. ולסיום, מדובר בתהליכים ארוכים ומורכבים מול גופים גדולים ובירוקרטיים שלא ימהרו לשלם לכם. כדי שתקבלו את כל מה שמגיע לכם, אני ממליצה לכם להיות מלווים על ידי עורך דין. במידה ואתם מעוניינים לקבל פרטים נוספים, אתם מוזמנים בהחלט להתקשר אליי ולקבוע פגישה במשרדי.